שבוע מתוח של הסלמה בישובי הדרום חוזרים לשגרה, ויש אפילו מי שחוגג, איציק זוארץ עם הדיווח. כך חוגגים חזרה לשגרה היום בבאר שבע. אחרי חופשת סמסטר, שביתה של הסגל הזוטר וחופשה כפויה כתוצאה מהמצב הביטחוני, הסטודנטים חוזרים ללמוד, אבל לא בדיוק. לפני שבוע לא יכולנו לעשות אירוע פה לצערנו הרע, והרגשנו שזה לא נכון לבטל אירוע כל כך גדול וכל כך מושקע. אלפי סטודנטים שכבר השקיעו בתחפושות, מגיע להם שיהיה להם פורים, גם אם זה קצת בעיכוב. תגיד לי, איפה התחפושת שלך? אני הייתי עסוק בלהכין דברים אחרים, אבל לפעם הבאה אני אהיה יותר מושקע. שאר הסטודנטים השקיעו מאוד בפורים המאוחר, הנה אניה וישראל שהתחפשו לגרד ולכיפת ברזל. אמרנו שאנחנו בבאר שבע, כבר שבוע ימים ולא ישנים, אז בואו ננצל את הלילות בלי השינה ונחית תחפושת, למה אנחנו לא ישנים בגלל זה? ויש גם ריקוד מיוחד, ריקוד העירות. גם לבתי הספר חזרו הבוקר כ-200 אלף תלמידים, אחרי חופשת פורים ארוכה מהרגיל. עשינו די הרבה חומר, אבל אין מה לעשות, משתימים עכשיו. ומשתימים את כל הפערים. כל פעם אומרים שזה הפסקת אש, ואז זה לא. אבל מה לעשות, צריך להמשיך בחיים, צריך ללמוד, צריך לעשות את המבחנים, הבגרויות באופק. אהלן, מה נשמע? בואו. בבית החולים סורוקה גם ממשיכים בחיים. מחלקת הפגים שעברה לקומה ממוגנת במהלך ימי הלחימה, חוזרת שוב לשגרה. וזה כבר פעם רביעית שאנחנו מבהירים את הפגיה למקום מוגן. עם ילדים קשים, מונשמים, חולים, אבל אנחנו כבר רגילים. השקט בינתיים נשמר, תושבי הדרום יודעים שהוא זמני וסבב ההסלמה הבא לא רחוק, בינתיים הם נהנים מהחופש מהמקלטים, ועדיין מקווים שהימים המתוחים לא ישובו.